אישה יולדת זה דבר נפלא. פרשת תזריע בעצם מתחילה עם ההלכות של אישה יולדת. ואנחנו כל כך שמחים שהגיע ילד חדש לעולם, זכר או נקבה. אז למה התורה מספרת שאישה יולדת טמאה? היא טמאה לא בגלל שיש גנאי בלידה, אלא להפך. בגלל שהיא הייתה מלאת חיים בזמן ההיריון, והחיים האלה יצאו ממנה. מקום שבו הייתה חיות והחיות הסתלקה, שם יש טומאה. הטהרה נמצאת אצל הוולד. ואם מדובר בילדה, אז הטומאה כפולה, בגלל שכל ילדה עשויה בבוא הזמן גם היא להיות יולדת. כך שאובדן החיים בילדה הוא כפול מאובדן החיים בזכר שנולד. אנחנו רואים כאן גישה אופטימית של התורה אל החיים בכלל. אז ממילא עולה שאלה, מדוע על האישה היולדת להביא קורבן חטאת? איזה חטא היא חטאה? אז בתפיסה הנוצרית מקובל לומר שעצם הלידה זה כבר חטא, בגלל שיש כאן שותפות בחטאו של אדם הראשון. אבל חכמנו אמרו בדיוק הפוך, שבשעה שאישה יולדת, כשהיא כואב לה, היא נשבעת שהיא לא תזדקק יותר לבעלה. כלומר, היא רוצה להפסיק את המשך החיים. ועל זה צריך להביא קורבן חטאת. למור, החיים יותר חשובים מן הכאב הפרטי, זה או אחר של אישה זו או אחרת. מבחינה פסיכואנליטית, הדברים עוד יותר עמוקים. כשהאישה יולדת, אפשר לומר שהיא הופכת אוטומטית להיות שייכת לעבר, העתיד, שעד עכשיו היה גנוז בקרבה, נמצא אצל הוולד. איזה קנאה סמויה מתפתחת בין האם לבין הילד, בן או בת. ועל זה צריך לחפר ולאמץ את החיים בתור עיקר המגמה של חיי האדם.